מטעם בחיתוליו, אבל יופי. כן. שלום תמר אשתי, מה שאתה אומר? אני אוהב אותך. מה אמרת? לא אמרת משהו אחר. אני אוהב אותך יותר מלילה פליטות. אני תמיד אומר לך, אני אוהב אותך יותר. הייתי שם ברמת יום רביעי. אני רוצה לפתוח את המסיבה הזאת של ראש השנה, לתת רשות דיבור ליושב ראש ועד הגמלאים שלנו, לדב, לשאת את דברו. תודה לרמי, האיש שבלעדו הרבה דברים לא מתבצעים כאן. מגיע לו בשמי ובשם כל הגמלאים, תודה לו ולכל הצוות שלו. ולסיום, ברצוני לברך אתכם, שתהיה לכם שנה טובה, טבולה בדבש, וחיוך גדול על הפנים, שתגשימו את כל המשאלות לבכם, שנושיט יד אחד לשני ונסתכל על עצמנו בראי באהבה, ששנה הזאת תעבור בהנאה מהמשפחה ומכל הסובבים אתכם, שנה ללא מכאובים, ושתמיד תהיו מאושרים עד הגג, ושכל המשאלות לבכם יתגשמו. אפילו מיקו צרפתי החליט פתאום להשתגע ולהגיד שהוא מוכן לוותר על החשמל חינם. החוק לא מתיר לי לחתום על הוויתור בשבילכם. אסור לי. אתם הבנתם? למה? כי זה ההטבה שיש לכם כבר ואסור לנו לעשות לכם רע. מותר לנו להיטיב איתכם. אז אם נצליח, נביא לכם עוד יותר כסף. זה תמיד טוב. אוקיי, על הכיפה. חזרתי לדבר מהבחינה הזאת. קודם כל בוקר טוב, גמלאים, גמלאיות. אתם כבר בגמלאות? לא מאמין לכם. אנחנו בנוער לא. אני בצופים. אני בצופים. קודם כל, הוא יביא הנחתה, אבל לפני שהוא מעניין אני רוצה להגיד לך משהו. יש אחד שמלווה אתכם במהלך כל השנה, בחור בשם חנוך פרקל, שדואג לכם. הוא אחרי ניתוח. אני מכיר אותו בבתי חולים. א', נאחל לנו פה באמת ברכה, קודם כל החלמה מהירה, שיעבור את הכל הכי מהר, כדי שימשיך לתת לכם את השירות, לטפל בכם בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אז באמת החלמה מהירה לחנוך. אני רוצה לאחל לכולכם, לבני הבית שלכם, למשפחות שלכם, לילדים, לנכדים, לנינים, למי שיש, קודם כל שיחזרו הביתה בשלום, שלא תהיה מלחמה, שהמלחמה הזאת לא תגיע אלינו, שתישאר בסוריה, במצרים, רחוק מאיתנו, או בטורקיה אפילו, אל תיסעו לטורקיה, לא כדאי. ושתהיה לכם שנה טובה ומתוקה, בשורות טובות, רק בריאות, אריכות ימים, ושניפגש רק בשמחות. תהיה לכם בריאות ותודה רבה. אז אני לא רוצה להיות כזה פסימי, יש לי עוד כמה שנים לעבוד, וכשאנחנו נעבוד אנחנו נדאג לכם, והדור שיבוא אחרינו ידאג לי, ככה לימדתם אותנו. אני מנצל את ההזדמנות להגיד לכם שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של בלי מלחמות, ושיהיה לנו שקט, ורק שתהנו ותטיילו ותהיו בריאים. תודה רבה. מכל מחלקת הרווחה, מכל העובדים במחלקת הרווחה, שזה חנוך שהיום מחלים מניתוח, אבל מוסר לכולכם ברכות, שזאת נועה שחלקכם מכירים, שזאת ענת, שזאת לאה, ליאור ואני.
מכולנו, נכון, יותר טוב, נכון. בפרוס השנה החדשה, מאחלים לכולכם שנשכיל ונקבל שלצד האני שלי ישנם המון בני אדם, קרובים אלינו או יותר או פחות, או בכלל לא, וכולם רוצים שקולם יישמע. חבר'ה, תודה לכל מילה, תודה לכל מי שערך ועזר ליום הזה. תודה. ובואו נרים לחיים, להרבה בריאות, לשקט, לשמחה מהמשפחות, הילדים, מהנכדים. לא הגמלאים, זה הפנסיונרים. לא, רותי, זה הגמלאיות.